תשובה לא מכוחות הקדושה אלא מכוחות הקדושה. בעולם יש כוחות קדושה, הקדושה לא מכוחה בלעדה, זה לא מושג אנושי, זה מושג אלוקי. קדושים דיוקי קדוש, אני יושב לכוחות, אני יושב כדישכם. וגם התאומה היא עניין אלוקי, השם ברא תאומה. סבריים, גם המחשב הוא יונק מכוחות התאומה. הוא מבין, יחיד לבועז, כשמחר הגדולים, שעכשיו בעולם אין מספיק תאומה כדי להשב. בגלל שהתורה התפשטה בעולם, האור התפשט, הקדושה התפשטה, והתאומה נסוגה. אבל יש תאומה בעולמית. אתה יכול לראות? ריבונו של עולם שהוא קדוש, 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 הוא בורא תאומה. ואיך יכול להיות שריבונו של עולם שאין לו גוף ואין לו דמות הגוף, הוא בורא גוף? מה? ואיך ריבונו של עולם שהוא אין סופי יכול להתגלות בסופי, לצמצם את עצמו? ספר עבודת הקודש, הרבי מאיר מדובאי, אם אתה טועה, ריבונו שלנו, שהוא כל יכול, אין סופי, לא יכול להתגלות כמו סופי, אז זה לא כל יכול. אלא כיוון שהוא כל יכול, יכול להתגלות בסופי. הוא גם יכול לברוא תאומה. האדם, הקדושה והתאמה והתאומה, לא מתחילים מהאדם, אלא מריבונו שלנו. מה זה תאומה? חידה לא קדושה. הבורא, אין בו מים. אין בו מים, ויחשים לכחבים. מה, הקדוש ברוך הוא ברא תאומה בעולם? ספר, דעת תמונות הרמח"ל, הנהגת הייחוד. הנהגת המשפט זה פשוט צדיק בתור משק הראשון. הנהגת היקום, הנהגה אלוקית שנתגלה בזה כשם אחד. אם היה רק בונה קדושה, נורא חוכמה שהוא שולט על הכל, לא, הוא ברק ומה? ובכל זאת הוא שולט. ובכל זאת הוא מחזיר את כל התאומה לטהרה. זה סימן שהוא אחד. בספר יום, השטן בו, קבל פקודות מהשטן. הוא לא עצמאי, כמו בנצרות, שהוא עצמאי. ולכן הוא לא נקרא השטן, אלא שטן. השטן זה תפקיד, מסתיר. שטן זה מישהו. אז יש מלחמה, מנהל בשטן, ואתה הבן אדם צריך לעזור לאל שיתגבר על שטן. לא נכון. ריבונו של עולם הוא בא לעבוד על הכל. הוא ברא טוב, יוצר או באוכל שלא עושה שלום, הוא בורא רע, ושהיום מנהל. כלומר, השם לפורש משיחי, ומשיחו לפורש. אם הוא בא במורה סדר לנפט, שהפרסים האמינו בשניות. יש אל טוב ואל רע. וכל הצרות שיש בעולם זה האל הרע, וכל הדברים הטובים זה אל הטוב. וזה משורש את הקושייה של צדיק ורע לו. חכמים לועגים. האל הטוב, חלק עליון של הגוף, אצילי.
تحكمش زي بوس بلد وفريق الجاس زي لغا فإن التور זורק אשפה בשטח של אלה. זה התנהגות, לוהגים חזרים. להג על עבוד הזר. לא נכון. יצאו הבמה שעושה שלום ובורר רע. בתפילה לא אומרים ובורר רע, אומרים ובורר את הכל. נשנה מעליה. הוא בורר רע, הוא בא לבית על הרע, הוא בא לבית על השטן, הוא בא לבית על יצר הרע, הוא מעזיר את הכל אותו. אז למה כתוב, לא קם נביא כמשה בישראל, וישראל לא קם ואומרת עולם קם, וזה בלה, זה גם. אחי, יש דבר משותף, כן? נסגר, שאיבת הכוחות. אבל זה לא מאותו מקום. אבל זה כתוב בפרקי אבות. כל מי שיש לו שלושה דברים האלה, מתלמידיו של בן המרשה, שלושה דברים האלה, תלמידיו של אברהם אבינו. כלומר, זה דבר משותף. בלעם אפשר להבין, אבל בלעם אברהם אבינו, הפוך. עין טובה, רוח נמוכה, נפש שפה. עין טובה, אוהב את הכל. אברהם אבינו אוהב את כולם. אבי אנשי סדום. רוח נמוכה. ענק. ענק יפר מרד. נפש. שפלה, הסתפק במועד, לא עשה כלום. מילה, אם ייתן לי כל ביתו, כסף לדעת. מילה, שרים גדולים יש. שנאה, כבוד, כסף. השנאה, הקינה, ותאווה, וכבוד, עושים את אדם מן העולם. וכן, בלעם, הוא כמו משה רבינו, אבל הפוך מאברהם אבינו. אבל משה רבינו הוא כמו אברהם אבינו. יוצא שבלעם הוא הפך ממשה רבינו. כי משה רבינו הוא נכד וכולו. של אברהם אבינו. אז יוצא שזה דבר אחר לגמרי. לולי אברהם אבינו, הוא היה כמו משה רבינו. או משוואה מתמטית שהמצאנו, משה רבינו מינוס אברהם אבינו שווה גילה. כלומר, אם אתה מוציא ממשה רבינו את האברהמיות שלו, אתה מקבל בלעם. זה חידוש. לא חידוש גדול. מה נקודת החיבור בין משה לבלעם? מלבד העובדה שיש להם לוויים? החוכמה העליונה, השאיבה מכוחות עליונים, זה דעת דברים. משה רבינו קדושה, בלעם טומאה. למה הוא יונק מטומאה? כי הוא אדם מרושע, שיש לו עין רעה, רוח גבוהה, נפש רחבה. ואז הוא יונק מכוחות הטומאה. כוחות הקדושה וכוחות הטומאה באים לריבונו שלו. אבל כל אחד מקבל לפי תכונתו. כדברי הבנה, הרב אברהם עזרא מתחילת פירושו על ספר קהלת, הכל תלוי בהכנת המקבלים. והמופת, ההוכחה, השמש תלבין את הכניסה ותשחיר מהכניס. אז השמש,
היא לבנה או שחורה? יש לי איזושהי שמש, תלוי מי, אם אתה מדבר על הכביסה, הוא היה קובס, מושיע. רבי אברהם בן עזר היה ספרדי, וספרדים לא משתספו. זה מושיע גדול. יכול להיות שבזמנו ספרדים היו משתספו. כל פנים השאלה הזאת לא כל כך חמורה. יש הורים, אחד אשכנזי, אחד ספרדי, חלק מהילדים לבנים, חלק מהילדים כהים. הולכים לים, אחד חוזר שום דבר, ואחד חוזר עם יחי נקרם בחד שמש. זה שוויון? זה מתלונן. טוב. אז אברהם אבינו, כידוע, מידו טובו. 2448 שנה, של מידות תורה, כדי שתינתן התורה. אבל אם התורה הייתה ניתנת לפני כן, היא הייתה תורתו. שביה. שולחן ערוך, שירו בחיים, שימן ג' קטן אוכל נבלות, ותדין לא נדרך. והוא קטן, עזור אותו לנו. אבא חייב לחנך. אבל בידי לא מתערב, יש לנו רוח, אבל מידות רעות, כן, שקר ומחלוקת, ולשון הרע, וכל זה מתערבים. כלומר, ילד, קודם הוא לומד, אברהם אביו. אחר כך, לאט לאט, הוא לומד משה רבי. ילד כזה, תלמיד, דיברנו על זה, שאינו הגון, לא מכניסים לבני דבר. מה זה תלמיד שאינו הגון? מידות רעות. הוא לא רואה כזה. סיפור מספר אחד. בעיר אחת, היו שני תלמידי חרדים, בלבד. חברים, לבד נפש, אשתו, ילדים, אחד היה רב העיר, אחד היה חכם גדול. הילד של התלמיד החכם, נתן גדל, צריך לעבור לישיבה. ביקש מרב העיר, חברו, לתת המלצה. אמר, סליחה, אני לא יכול. למה? אני לא יכול. לחץ, לחץ. אני מכיר את הלב שלך. הוא מושחת. הרי אני מכיר את זה. אתם מכירים את זה. אני מכיר את הלב שלך. הוא מושחת, הוא לא יכול ללמוד בישיבה. אני מוכן לשבת איתו, כל יום, כל יום, כל יום, נעזור את הגן מידותיו. אבא התעצבן, אמר, אתה תיתן לו, לא אתן לו. הסית את כל הכפר נגד הרב, הכפר אמר, לא. או שאתה נותן לו מכתב המלצה, או שאתה אף אחד. אמר הרב, אני אף אחד. אבל ידעי אותי בזה, כשאדם מושחת, ייבש אצטלה של תלמיד רחם. ציבורת. עכשיו היא סמיכה לרבנות. פעם לא היה סמיכה לרבנות. אלא מה? נגיד, אמרו לראש הישיבה, אמרו, יש לכם איזה עילוי, להיות רב וירדו, כן, לא דיברו עם לא יהיו, התלהבו מאוד, וכשהוא נסע לכבר, בדרך הוא נכנס לצאת איזה גאון, דיבר איתו 10 דקות, הגאון נתן לו סמכה. טוב, אותו עילוי, בדרך נכנס איזה גאון, אומר הגאון, ברוך הבא, ברוך הבא, בדיוק, היה לי חידוש, אמר לו חידוש, וגם התלמיד אמר לו חידוש אחר, ולא הבין למה הוא בא. הוא אומר, אני בישיבה הזאת, עכשיו אני קיבלתי תפקיד של הרב, ואני הולך לעיר הזאת, בדרך נכנסתי לרב, או, טוב שיבואו לא נכנס, אמר לי, עוד חידוש גדול כזה, וכזה, יפה, מאוד, ויפה. לא מבין מה עושים. הוא אומר, אני מגיע לעיר הזאת, ובשביל זה, אני עוזרה וניסו סליחה, או, בוודאי, כבודו, לרב,
חושב שאני לא ראוי לקבל סליחה. לא, בוודאי לא ידעו לי. זה לא ידעו לי. בסוף, עוד תפס את השור בקרניים, עוד לא מצאת לי סליחה. טוב, נרקד לי רק. הוא אומר לו, יאללה, פה יש שולחן ארוך. אני יכול לתת את הסליחה? השולחן ארוך צריך סליחה מהרב. לא שאלתי לי אם נצטרו. שאלתי לי יכול. אבל זה לא שייך. זה לא בן אדם, זה ספר. אמר לו, אבל... הוא הבין שזה לא בן אדם. זה ספר. ככה אומרים אשכנזים. סיפור שלישי. אישה מטלפנת אליי. איך אתם מחזיקים בישיבה? תמיד מושחת. כן, הוא מרביץ לי אשתי. כל יום הוא מרביץ לי אשתי. את יודעת? שכנים, דופן, צרה. אנחנו שומרים את המשובים, את המכות, ואת הבך אישי. כמובן, לא הבנתי מילה. דיברתי איתו בשורך, כן, איך אתה לומד תורה, כן, איך זה, איך זה, איך זה בבית? כשאמרתי לו את זה, פניו נתקרקרו, פניו ביובש, בסדר? קם, אסף כל הציוד שלו, עזב את הישיבה במחסה. כנראה, הוא נרחש עם מישהו סיפור. נכון? עצוב מאוד. ולכן אומרים דרך נכסה לעולם היא אדם. ירא שמיים, אבל קודם להיות בן אדם. פעם בא עיתונאי, עם שאלות של עיתונאי. כמה זמן צריך ללמוד בישיבה שלו? אמרתי תלו, כדי להיות מורה, 5 שנים. רב, 10 שנים. דיין, 15 שנה. יהודי, 20 שנה. בן אדם 25. תיקון מידות זה לא דבר קל. זה עבודה מאוד קשה. נו זה רמובת, לתקן מידה אחת, אחת. זה יותר קשה לגמור כל השס או משהו כזה. זה לא קל לתקן מידה. אבל מי שאין לו מידות טובות. אז כל התורה הזאת. קושיה. אם מידות טובות זה כל כך חשוב, למה לא כתוב בתורה? כמו שאנשי נמוד, אמרו עם ישראל, והיה כל אדם ישראל, ומידותיו תהיה לטובות, ודאי שאין יותר מזה. מחלוקת ראשונה. שלוש שיטות. תפיסת הרמב"ם זה כתוב. ולעת לדרכה. מה זה דרכה? לא רחום, אבל צריך רחום. הנה, אה? מידות טובות. שיטת הסנג, הוא אומר, זה לא כתוב בתורה. הגאווה זה כתוב. זה צדק. כמו שכתוב, לא ירום לבבך, זה יוצא דבר. הוא מספר שם, גם שם וגם בגדה. כשגמרתי סבר מזוז גדול, התגלה אליי זקן בחלום. ואמר לי, שחרת את העיקר. שחרת איסור הגאווה. כל מה שכתוב לא ירום לבבו, אז מיד תיקנתי. הוא אומר, אני לא מוסיף את זה. כדי להתגאות. שהתגלו אליי בחלום. אלא להסביר הסיפור הזה, כמה זה חשוב. אז גם הוא מודד. אין מידות. גם אז זה יוצא טוב, אין מגבל. לא מהגמרא עבודה זרה. ענווה גדולה מכולה. גאווה תועבה. תועבה תשלם כל דבר. אבל למה השערון מופיע? אם זה יוסד הכל. ספר שערי קדושה של רבי חיים ויטל בנאו של הגר"א, זה לא מופיע כי זה הכי חשוב.
התורה זה לא מידות. המידות הן שורש המצוות. אם אין לך מידות טובות, כל המצוות נופלות. המידות הן נשמת המצוות. התורה רק צוותה על המצוות. אבל מובן מאליו שצריך מידות. זה הפנים, זה הנשמה. זה מעל. זה מעל המצוות. ואחרי, כפי שמגיע מצוות, בלי מידות טובות, זה מאוד מסוכן. דוגמה של סכנה, הנצרות. מלא חובות וסילוגים על ידי דוסקה. מאוד. אבל מידות טובות. דוגמה, האסלאם. גם כל מיני ציונים וזה. אבל מידות טובות. מוחמד. איך אני יודע? אני לא יודע, זה כתוב בפירוש, בקוראן, ובחדית. חדית זה התורה של הפה שלהם. אותו איש, אותו דעות. היית בחובר של הפסודה שמביא את זה יהדות ונצחות. פעם הוא עבר, לפני שלושה רבים, ממזר. השני אמר, בן הנידה. השלישי אמר, שניהם. שאלו, שניהם. ראו, הוא חצוף. ובדרך, עם רבו, היו באכסניה. אמר, בואו, לא שם בשטח. אמר לה, בעלת הבית. היא לא יפה מאוד. העיניים שלה לא כל כך יפות. אמרתי לו שאני אדם ראשון לפרח יד. אמר, אתה מסתכל על אנשים, תוציא שופר, וכן אותך. מה לגאווה? מסתכל על אנשים. אם הוא אמר שהוא אלוהים, שהוא די גאווה. יוצא ידי חובה בגאווה. יוגי יש אומרים שהוא לא אמר, אחרי כמה מאות שנים, המציאו את זה, בסדר. איך אני אומר שזה לא יודע? אני רוצה לשאול. מה הגדרה של מידות רעות, מידות טובות? בסוף, האדם במצב, אין אדם שיש בו רק רעות ורק טובות. בסוף, אז מה המידות המרכזיות שאיתן אדם מידות טובה? ויש אנשים, או שהעניין הוא העבודה על המידות ולא עצם המידות. יש אנשים שהם לא נגדו במידות טובות. הם לא עובדים לעצמם, הם עובדים לתוראי, זה בסדר, אוקיי. יש אדם עם מידות טובות, עם מידות טובות, לא רק יש אדם, כולם. מה שלב שירדתי, לא רק. יש אדם, המידות שלו, אומר הרבה, ביכולת לסדר תורה, פרדה, אין ילידה, מולד. יש אדם שזה נרחש, יש אדם באמצע, שיש לו נטייה, אל המידה הזאת בגלל. אבל הוא יכול לעבוד על עצמו, לא יכול לשנות את עצמו. את המידות הטובות, צריך לגדל ולהעצים מאוד, והנה רואה את התשובה, פרק י' ד', לא רק מן הרע אל הטוב, אלא מן הטוב, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. במידות רעות, צריך לרסק אותן, בחתיכות, לשבור אותן, לחסל אותו מביא וזיו. יום אחד, נסעתי לתחת רבי, טוב, אמרתי, מה אתה עולה? אולי נסכן, טוב, בואו אליי לא עולה, בגולה. אמר לי שהוא כך, הוא שונא, I hate my enemies, I take them, I drug them, I kill them. אני לוקח אותם, אני שובר אותם, אני הורג אותם. ברוך השם, אמיץ, הוא לא מתכוון ליצר, להעמיד אותה רבה, אבל זה גם נכון. זה עבודת, אמינות, מה אתה רוצה?
שיעבוד על מידות טובות. האם החשוב זה ללמוד גמרא או לדעת גמרא? שני. יש מצווה ללמוד, יש מצווה לדעת. נפקא מינה. אם יש רק מצווה ללמוד ולא לדעת, אני לומד כל החיים שלי משלב. אם המצווה היא לדעת ולא ללמוד, אמר בן דמה בנתינה, זה נכון לא להגיד, אני שכבר יודע את כל התורה כולה, אני רוצה ללמוד. צריך גם ללמוד וגם לדעת. צריך גם לעבוד על המידות וגם מידות טובות. קושיה. אבל מי שיש לו כבר מידות טובות, מסכן. מידות יותר, יותר, עד לאיסור. שני דברים, אני לא בואו. מה שאמה אומר? האם יש מצווה להיות נשוי, או מצווה להתחתן? אם יש מצווה להתחתן ולא להיות נשוי, הרי את מגורשת לי. ראיתם? הרי את מגורשת לי. אם יש מצווה להיות נשוי ולא להתחתן, ראש, ראש כתובות, פילגש. האם יש מצווה למול או מצווה להיות נימול? אם יש מצווה למול ולא להיות נימול, מל, משה חברתו, משה עשוי לו. יש מצווה להיות נימול ולא למול, גוי ימול אותו, וכן הלאה. בקיסור, שני הדברים לא קוראים. שאם אדם יעשה מצווה עם כל הכוונות שלה, עם כל התנאים שלה, מצווה אחת נחשב לו בכל המצוות, עם כל ה... זה משהו אחר. אתה מדבר על הרמב"ם בסוף הש"ס, סוף מסכת, סוף מכות. כי כתוב, השם חפץ למציתו, ידיד תורה וידיד, ועצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך תרבה להם תורה מצוות. קשיא! אם הוא רוצה לזכות את ישראל, ככה המשנה מסתיימת. למה הרבה תורה ומצוות? כל כך הרבה מצוות, מי יכול לעמוד בזה? אני, אחת או שתיים, קטן וקופקתי, וזה, לזכות את ישראל. אמר, אם יש כל כך הרבה מצוות, אז יהיה מצווה אחת, שאתה תתלהב עליה. אתה מת עליה, ואתה תקיים אותה במסירות נפש עצומה. זה לא פותר ממצוות אחרות, אבל זאת מסירות נפש. בגלל זכות המצווה הזאת, אתה עולה. ומעשה בבחור. מה המצווה שאחר כך יורד? ששואלים אותי מה המצווה. מעשה בבן אדם שהידרדר לגמרי, אז התורה מצוות תלית פני הכל הכל, מאפיונר. ויום אחד הייתה תגרה בין שתי קבוצות מאפיונרים, הם הסתגרו באיזה מבנה על יד התעלה, מבנה נטוש. אוכלים. אומר, אני הולך לזול ידיים. אדם תורה. יראו עליך. אומר, זה הדבר היחיד שאני שומע. תלת ידיים. אמרו לו, אתה מטורף לגמרי. הלך, ירו עליו, מת. כשהוא עלה לשמיים, כל הצדיקים באו לקראתו, אל האדם שמסר נפשו על נטילת ידיים. מישהו שאל אותי. נטילת ידיים זה מסירות נפש. אמיתי. ואתה חושב שאני יודע מה קרה בשמיים? כן. יש מצווה אחת שהוא מוסר את הנפש עד תום. אחרי יש הרבה מצוות. שונק בשים חטא אין חטא. כתוב בגמרא.
והרה פיה בלי חוק. פסוק ישעיהו, ה' י"ד, והרה פיה בלי חוק. מחלוקת, רבי חנינא בן לקיש, סנהדרין קי"ד עמוד א', מה והרה פיה? איזה חצופה, בלי חוק, בלי אף מצווה. פירוש שני, והרה פיה בלי אף חוק, אף חוק, אבל אם יש אחד, זה בסדר. מחלוקת. מי גמור? מי שלא מכיר שום דבר. מי גמור? בלי חוק, אפילו עבר עבירה אחת, הוא לא מגיע לעולם הבא. שיטה שנייה, אפילו עשה מצווה אחת, מגיע לעולם. קושיה, רב יוסף אלבו, ג' כ"ט את עיקרי. מי שלא מכיר מצווה אחת אין לו עולם הבא, אלא גיהינום. חבר'ה, ניפגש שם כולנו. ואם על ידי מצווה אחת, יש לו כבר חלק בעולם הבא, מישהו צריך כל המצוות. למשל, בן אדם, שהרופא נתן לו תרופה אחת, והוא קנה 20 תרופות. ולא, הוא מביא אסמכתא מהרמב"ם שאם הוא לא מקיים מצווה אחת, יש לו חתיכת גיהינום, שתי מצוות בסדר, חתיכות, הכל יחסי. אבל אם הוא מקיים מצווה אחת, יש לו כבר אחיזה בגלל בגלל האחת הזאת. לא קשה. שמונה קבצים חצי יהיה לכם. אבל אם קיים חוק אחד במילואו, יש שם מילואי של חוק זה, לקח כל לבבו, את כל רוחניותו, ואומץ חיל נשמתו. מה שכל החוקים האחרים, הם ממנו עזולים ושפוכים, לא יוכלו לפגום פגיעה נצרית בנשמתו. יכול להיות כלי מחזיק ברכה לישראל ולעולם. כל המצוות. הוא עוזב ושוכח, אבל מצווה אחת, אומץ חן נשמתו, כל לבבו, הוא כלי מעזיק ברכה לישראל ולעולם. אתם יודעים מה המצווה הזאת? ארץ ישראל, פושע גמור, אבל הוא מוסר נפשו לצבא. אז הוא מביא שמונה כבשים זין רש א', שואלים במה זכה דורנו לגאולה. התשובה פשוטה היא, הוא זכה מבנה שהוא עסק במצווה יותר גדולה שבכל המצוות, במצווה השקולה ככל התורה כולה, מבנה שהוא עסק בגאולת הארץ, ולא רק עסק, אלא הוא עוסק ויעסוק, ולא הרף בגאולתו. וכוח אלוקי מרומתו ומסבבו